פרק מספר 9 במסע שלי עם ביתר ירושלים יוצא לדרך. ורגע לפני שנתחיל חברים, שיהיה לכם חג שמח, מקווה שאתם נהנים ככה מחופשת פסח, שנהנתם בחג. חשוב להגיד עוד משהו, הערוץ מתקדם בצורה די מדהימה ודי מהירה ואני מעריך את זה מאוד. אנחנו ממש תכף ב-700 מנויים, כרגע אנחנו ב-696, זה יכול עוד לעלות ולרדת עד שהסרטון הזה יעלה. אבל הקצב הוא מדהים, אני ממש אשמח אם תירשמו לערוץ, תשאירו לייק ותשתפו את זה לכמה שיותר אנשים. זה יעזור לי ממש, אוהב אתכם המון חברים, מקווה שאתם מעריכים את ההשקעה. הפרק הזה נפתח בזה שיאנקוביץ' פצוע ויש לי פה מצוקת עייפות קלה בצוות. אבל אין תירוצים, אנחנו יוצאים למשחק הראשון נגד הפועל באר שבע. משחק בית שלנו, הפועל באר שבע קבוצה נהדרת, נלחמת איתנו שם בפסגה. חשוב לקחת פה נקודות ולתפוס עליהם פער, בואו נעשה את זה. מבחינת הרכב, אנחנו עולים עם אוחנה, אסלבן, גברת, מתאו סיניו, אלי מוחמד, אולסק, ביטון, דגני, בן חיים, אוקמפוס וניצן. הרבה שחקנים חשובים בחוץ, שהבולט ביניהם ירדן שואה. מבחינת הפועל באר שבע, אקולצה, ורן, סלליך, ז'סוי הענק, קאבה, בריבו, גולדברג, ויטור, תא, אל חמיד ובשאר החברים, אופמן, שוער של ביירן מינכן, עשו פה רכש. דקה ראשונה, ורד, עושה שם מתי הנהדרת, עובר שחקן אחד, דיין ורד, נותן את זה לאולסק. שמאלה לאוחנה, השאלה עדיין האם למכור אותו עדיין על הפרק. אוחנה לאסלווינק, אסלווינק מנסה לתת שם כדור, אבל יופי של הצלה של השוער הפחות מוכר. אקולציה עם הכדור, נותן את זה לברן. ורן יוצא קדימה, נותן את זה לז'וסווה. לסלליך, אוי איזה טעות שם של ביטון וסלליך, אני לא מאמין, אחרי 12 דקות עושה את ה-1-0 להפועל באר שבע. שער נהדר של סנטיהו סלליך וז'וסווה עם יופי של בישול. ביטון עם הטעות הענקית שם. והפועל באר שבע חוגגת עלינו מוקדם מאוד, בוא נראה את השער הזה פעם נוספת. יציאה מהירה של באר שבע קדימה, ז'וסווה נותן שם לסלליך שמסתובב שם על ביטון, 116 מטר, פצצה לפינה, לניצן אין שום סיכוי. אבל זה רק תחילת המשחק, מתאו סיניו עם הכדור, לאסלוונק, אסלוונק עם השמאלית, והרכש של באר שבע פעם נוספת במקום. דקה 31, ז'וסווה נותן את זה לברן. סלליך, יש לו כבר שער אחד, איזה עקב, מחזיר לסלליך, איזה כדורגל, סלליך, נותן את זה לז'וסווה שעולה וגם הוא כובש. וואו חברים, אנחנו מתחילים להתפרק פה, 33 דקות, זה כל מה שבאר שבע היו צריכים כדי לתת לנו 2-0, ואולי בדרך להפסד בחורה. סלליך עם שער ובישול וגם ז'וסווה, איזה כדורגל יפה של באר שבע. תראו את סלליך, נותן שם כדור מושלם לז'וסווה עם נגיחה מושלמת לפינה, זה 2-0 וההגנה שלנו רכה. קולציה שם מול הקמפוס. עובר אותו יפה, נלחם שם עם הגוף. גם אלי מוחמד לא מצליח. וואי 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 וואי, תראו את הקולציה חברים. ז'וסווה כבר גמור. לסלליך, סלליך עם החיצון, אני לא מאמין. עוד לא דקה 40, וזה 3-0. סלליך עם צמד ובישול. וואו, זה היה מוקדם מדי. ז'וסווה עם שער ושתי בישולים חברים. אני טיפה בשוק פה מהמצב. יש לנו מחצית שלמה לפנינו, כן, אבל זה נראה ממש לא טוב. קולציה פעולה ענקית, נלחם שם עם הגוף. ז'וסווה עם כדור נהדר, וסלליך עם סיומת מושלמת. ניצן לדעתי עוד לא נגע בכדור. אנחנו יורדים למחצית חברים, שאנחנו, אפשר לומר, מובסים, מקבלים פה טכני מבאר שבע. כמובן יש עוד מחצית שלמה לפנינו, אבל כרגע זה נראה ממש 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 לא טוב. מבחינת נתונים, כל קבוצה עם 3 בעיטות, אפילו שלטנו יותר, אבל הם הרבה יותר חדים, וזה מה שמשנה. תראו את הלוח תוצאות, 3-0, זה מה שחשוב. אין ספק שהמחצית הזאת לא עבדה טוב, זה הזמן ככה לשינוי. בוא נראה מה נעשה, צריך לשחק חכמים. אולסק יצא ואתר ייכנס. מתאו סיניו יעלה מתחת לחלוצים, לשדרג את ההתקפה. דקה 57, מתאו סיניו נותן את זה לאתר. אתר, מנסה לבעוט את זה. רק שולח את הכדור הזה מסובב לעידן ורד. איזה בעיטה רעה של אתר. עכשיו אוחנה עם הכדור. והוא מאבד את זה. ירדן שוע חברים נכנס בדקה 62. לא יודע למה הם לא מראים פה את האנימציה של הקיפים. אבל עכשיו ז'וסווה מקבל שם כדור ענק. עדיין ז'וסווה, לאקולציה שגם הוא במשחק ענק. איזה שלישייה התקפית יש פה לבאר שבע. איזה סיבוב יפה. חייב למסור. זה מה שהוא עושה. ז'וסווה מנסה לבעוט, אבל ההגנה במקום. דקה 80, המשחק הזה הולך לכיוון הפסד. מתאו סיניו נותן את זה לשואה. שום דבר. וזה חוזר ישר לאלירן עטר. עטר, למתאו סיניו. מתאו סיניו מסתבך. יש כאן עבירה. זה מצב מסוכן. בואו נחכה פה לעבירה באמת. ירדן שואה רץ לשחק מהר, אבל צריך פה בעיטה. הנה הבעיטה ברגל של מתאו סיניו. יאללה אחלה של מצב. עידן ורד ייקח את הכדור הזה. ורד בועט את זה, זה פוגע בחומה בשתי ראשים ואף מעל השער. דקה 86, אלי מוחמד לורד. ורד,
יש פה עבירה גם כן במצב מסוכן. 3 דקות לסיום, אולי פה גול כבוד. אופה, תראו את עידן ורד, חברים. הלב של ביתר הוא מתעצבן. להפסיד 3-0 בבית זה מתסכל מאוד. וגם הביתה לא נעימה הזאת. ירדן שוע, פעם ייקח את הביתה. שוע, מתקרב לכדור, בועט את זה, וזה רק בחומה. חבל מאוד, אוקמפוס, גמור לגמרי, לאלי מוחמד. 2 דקות לסיום, מוחמד עם כדור סתמי. חוזר אליו, הולך לאתר. אתר מנסה להכניס וגם כן לא מצליח. אבל זה עדיין לא נגמר, הכדור הזה שלנו. דקה לסיום, חברים, אנחנו נפסיד את המשחק הזה. 3 דקות תוספת, ביטון, למטאוסיניו. ירדן שוע מסתובב יפה, שוע עם השמאלית לפינה הרחוקה, מצמק את התוצאה ל-3-1. 2 דקות לסיום, תראו את החגיגות, כאילו יש עוד סיכוי. זה די גמור, במקום להביא את הכדור, השחקנים פה חוגגים ומתרגשים. אין סיבה לחגוג במצב הזה. לקבל 3 בבית זה... אין פה סיבה למסיבה. מטאוסיניו לשוע שבשתי נגיעות, כמה שוע חסר, איזה שחקן מדהים, ימין, שמאל ובכל מקום. אנחנו כבר אחרי התוספת. קמפוס שם עם העבירה, אבל גם חוטף את זה. עכשיו ורד, שולח את ירדן, שוע נהדר. אולי ניתן פה עוד שער אחד, שוע. שוע עם הצ'יפ הזה, חברים, ירדן שוע. משלים פה צמד, איזה חלוץ. חבל שהוא לא פתח, זה הכל היה יכול להיות אחרת. אבל באר שבע תנצח את המשחק הזה. אין לי פה זמן לעוד התקפה, אין פה זמן לשום דבר. 3-2. בואו נראה את הכדור הזה של ורד, כדור ענק, שוע, חילוף שלו, אז יחסית אנרגיות, יציאה לא טובה של השוער, ושוע עם הצ'יפ הזה, כובש את השני שלו, והנה השריקה תבוא כל רגע, הנה חברים, השריקה הגיעה, 3-2 לבאר שבע, תראו את החגיגות שם, כמה שהם שמחים, נכון היה פה 3-0 והראינו הרבה אופי, בעיקר ירדן שוע, אבל זה 3 נקודות סופר חשובות בשבילם, אנחנו עם 8 בעיטות, 7 למסגרת, משחק ענק של השוער שלהם, באר שבע סך הכל הוסיפו בעיטה אחת במחצית השנייה, אבל זה הספיק להם לנצח את המשחק הזה. בוא נראה, מכבי תל אביב מנצחת 1-0 את בני סכנין, מכבי חיפה מנצחת 2-0 את בני יהודה, מכבי נתניה גם היא מנצחת את הפועל תל אביב, פועל חדרה 2-0 על הפועל חיפה, פתח תקווה 3-0 על קש, ואשדוד מביסה 4-1 את כפר סבא. אנחנו נשארים במקום הראשון, אבל 2 נקודות מבאר שבע ומכבי חיפה, 3 נקודות בלבד ממכבי תל אביב, הכל פתוח חברים, הכל פה פתוח. במקום האחרון כרגע בני יהודה. כמו שאפשר לראות, מסי זוכה שוב פעם בכדור זהב, המטרה היא שזה יהיה שחקן שלנו בהמשך. מכאן אנחנו יוצאים למשחק השני במושבה נגד מכבי פתח תקווה. חייבים לחזור לרצף ניצחונות אחרי ההפסד הראשון הזה, אסור להוריד את הראש, חייבים לבוא ולתת בראש, יופי של הזדמנות, בואו נעשה את זה. מטאוסיניו נותן את זה לתמיר עדי, עדי לאסלוונג, אסלוונג מסתובב יפה עם הימין, ואסלוונג חברים, כבר בהזדמנות הראשונה במשחק, מעלה אותנו ל-1-0, רץ לקהל של פתח תקווה, אומר להם, אני כאן, שקט, הקהל לא אוהב את זה כמו שאפשר לראות, אסלוונג מתגרה, מרגיע את הרוחות, ואיזה שער נפלא. תמיר עדי עם בישול ראשון במדי ביתר ירושלים, יופי של פעולה שם של אסלוונג, מסתובב יפה עם פצצה לשוער, אין שום סיכוי, 1-0. דקה 19, כדור הזה הולך לכיוון אסלוונג, אבל הבלם במקום, תמיר עדי, למטאוסיניו, כדור ענק לירדן שוע שהפעם משחק באגף, שוע, חייב להרים את זה, זה מה שהוא עושה, איזה בלגן, אוחנה, פוגע בשחקן ויוצא החוצה. שוע, נותן את זה לקונסטנטין, מרים את זה, אסלוונג עם הנגיחה בחוץ, אני לא מאמין, הוא היה חייב לשים את זה בפנים. דקה 41, אנחנו ממשיכים עם הלחץ, תמיר עדי, יש לו כבר בישול אחד, אולי הולך לביתה, מחפש את מטאוסיניו, איזה כדור לשוע, שוע חייב לסיים את זה, אבל השוער במקום. יופי של הזדמנות, והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה. חברים, באמת, שלטנו באופן מוחלט, אני בטוח שתראו את זה בביתות, כי פתח תקווה לא בעטו. וגם בשליטה בכדור היינו הרבה יותר טובים, והיתרון פה של אסלוונג הוא מוצדק, ולדעתי היה יכול להיות יותר. אנחנו שולטים 64% בכדור, 4 בעיטות, 3 למסגרת, מול פתח תקווה עם 0 בעיטות. חניכיו של לוזון חייבים להתעורר ומהר. אוחנה עם הכדור, נותן את זה למטאוסיניו. אנחנו בדקה 62, מטאוסיניו שם, מסתובב יפה. מחזיר את זה לאוחנה, עם העקב למגבו, שמרים את הכדור הזה, ואסלוונג, שוב פעם החוצה, מאוד פעיל במשחק הזה. דקה 68, מטאוסיניו. לוקח את הכדור הזה לאט, עדיין מטאוסיניו, איזה שחקן ענק, איזה כדור לידי, הכדור הזה עולה, מגיע ישירות למגבו אחרי הרחקה טובה, מטאוסיניו, אוי ואבוי, איזה עיבוד, 3 חילופים, אתר, פדידה וביטון נכנסים, אולי הם יעשו לנו ככה שינוי לטובה, ביטון בנגיעה ראשונה בכדור, נותן את זה לאוחנה, לירדן שוע, שוע מסתובב יפה,
שועה עם הביתה וסגירה ענקית שם של ההגנה הכחולה. קרן, אוכנה מרים את הכדור הזה. הכדור הזה עולה לכיוון תמיר עדי, שלא מצליח להגיע לזה. ביטון שם, מוסר את זה לאוכנה. פתיחת רגליים, יופי של הטעיה. הכדור הזה עולה, והנה הנגיחה הזאת, מעל השער. ירדן שוח, מת לכבוש. דקה לסיום. הכדור הזה הולך לכיוון שועה, וואו, איזה טעות שם. שועה, חייב לסיים את המשחק הזה. ירדן שועה מגלגל את זה לפינה החוצה, איזה החמצה. ולמרות הטעם הרע של ההחמצה הזאת, אנחנו מנצחים 1-0, משער מוקדם של אסלוונק, וזה ניצחון סופר חשוב, אחרי הפסד לבוא ולהרים את הראש. אני מקווה שהקבוצות שמתחתיי גם הם הפסידו 9 בעיטות, 4 למסגרת, שולטים יותר. פתח תקווה עם 0 בעיטות, אני מבסוט על ההגנה שלי, מבסוט על הקישור, ככה זה צריך להיות. אסלוונק גם מצטיין, יופי של שער, משחק חשוב מאוד. מכבי חיפה יוצאת בתיקו עם הפועל תל אביב, באר שבע ממשיכה לנצח וגם מכבי תל אביב מנצחת. קריית שמונה מנצחת 1-0 את כפר סבא, הפועל חיפה מנצחת 1-0 את אשדוד. אנחנו כרגע 2 נקודות מבאר שבע, 3 ממכבי תל אביב ו4 ממכבי חיפה, לפחות עליהם פתחנו פער. כפר סבא יורדת למקום האחרון. חברים, אנחנו עם הפסד ראשון, וההבדל היחידי שלנו מבאר שבע זה תיקו אחד. זהו חברים, זה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם, אוהב אתכם המון. שוב פעם אני אגיד שיהיה לכם חג שמח. אנחנו נתראה בפרק הבא, אני מאמין שהשבוע גם יהיה לייב עם מכבי חיפה, השבוע גם יעלה עוד פרק של נתן גולשן. בואו ניתן בראש, אוהב אתכם המון חברים, יאללה ביי.